כן, בימים אלה שומעים כל כך הרבה על הנשיא קצב, לשחרר אותו, לא לשחרר אותו. הסתכלנו קצת באינטרנט על איך מתייחסים אליו, ראינו משהו מעניין, התיק קצב, מתלומות והכתב אישום. ראינו שאח של קצב טוען שהוא קורבן לעלילת דם נוראית. צערנו לנראה שעלילות דם בישראל גנו אצל ברלנד, אצל אחרים. כל הטענת ליאור קצב, הנשיא לשעבר, מושם באונס או קיום חסמים, מתלונן נגדו, והוא קורבן להשמות שווא, מה שהנחה את מזוז זה שיקולים אישיים בלבד. טוב, איך שלא יהיה, החלטנו בכל זאת להסתכל, אולי בתורה שזה רמז, אם זה עלילה או לא. אם כן, מצאנו משהו מעניין, פעם אחת בתורה מופיע עלילת קצב, לא יאמר ממש עלילת קצב, ולהגיד מי הוא היה, הוא היה נשיא ישראל, אפילו שמו משה פה. לא יאמר, רואים פה מי אלה שבאמת מעוררות את כל העלילות האלה, נשים. כמובן כל זה כנגד משפט התורה, נשים לגבי עדות, אין עדיות ברורות, ולצערנו, מדינה שרחוקה מאוד מדרך התורה. אבל המעניין והמפחיד ביותר שכתוב בישראל לך ומסרוך כל הדברים האלה. וזה כמובן מתאים למה שפרקי אבות, מה שכתוב פרקי אבות, פרקי משנה חת חרב בעל העולם, על עינוי הדין ועל עיוות הדין ועל המורים בתורה שלא כהלכה. לצערנו כל הדברים האלה ממש נשואים עינויי דין, לא עלינו, משפטים שנחים שנים על שנים, עיוותי דין, מורים בתורה שלא כהלכה, לא עלינו, יש לנו היום כל הסיפורים על מה שקורה. כן, אפשר להסתכל על פרקי אבות, פרקי משנה חת. כל זאת, מה שמאוד מעניין בצבלה הזו, שבאמת יש עניין של פה עלילה, ככה אותו, אנחנו לא רואים, אבל בכל הדילוג מעניין ומשמעותי. מה גם שזה פעם אחת בתורה מופיע, באמת מתייחס למי שהיה נשיא ישראל, וגם הגבלה משמעותית כמובן בטבלות בתורה, נשים, והמצב לצערנו בישראל, צרות על צרות, שכפי שחזל אומרים, ישמעאל נקרא בלשון עתיד, ישמע כל נעקתם, ככה יהיה, בשר לך ומסרוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת את השם אלוקיך. אם כן, כדאי מאוד לשוב לדרך התורה, לשמוע את חוקי התורה, לא לענות דינים, לעבוד דינים, ולשפוט על פי דיני ישראל, עדויות נכונות, ולא נשים שבהן כנראה מקבלות רואים אפילו כסף כדי להעיד. כן, סיפור מעניינים, הרב ברלנד כמובן. כן, טבלה מעניינת ואקטואלית לימים אלה.